מחוץ לווידאו, אנחנו בשלושם חדשים מקיד, והיום אני אשמח אם תגידו לי בתגובות איך מרגישים היום. מרגישים טוב, כן? בסדר, אז תראו עכשיו, יש לי עכשיו 104 דמויות על 1,000, וכאילו יש לי 104 דמויות, ויש לי רק, נראה כמה דמויות יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 דמויות. בבקשה, אל תגיבו 6, 7, אתם רואים כמה דמויות שלו. אם אתם רוצים תגיבו, תכתבו, ואני פה מנסה להגיע את שלי בקרה 2, אז עכשיו בואו נתחיל את הקרב. אז סליחה שלי קצת נתקע, אז עכשיו אנחנו נעשה קרב או בסולו או בזוג. מי שרוצה יכול לשחק איתי. אתם רואים את השם שלי בחברים. אני אצטרף, אולי אני אצטרף, אני לא בטוח, אבל זה כל מוצא של 1,000, יש לי 16 על 1,000 ויש לי פה 16 דמות 1,000, ויש לי פה הרבה דמויות שאני מנסה להגיע עם כולם כאילו 1,000, ויהיה כמה דמויות שיהיה על יוקרה 2 ואחד קיט שאני מנסה להגיע על יוקרה 3. אז אתם רואים, יש לי פה את כל הדמויות, יש לי כאן את זה של אדידס, ויש לי כאן סקינים, גם יש לי פה הרבה מאוד סקינים. אז עכשיו אני נתקע לי, אני שנייה ממשיך, סליחה חבר'ה שנתקע לי, אז עכשיו אני עומד לעשות קרב עם שלי. אז עכשיו אני מנסה להיות כמה שיותר טוב, אני בינתיים נראה לי אעשה זוג, ואני בינתיים אעשה את הקרב. ורק שתדעו, אם אתם מכירים את הערוץ טיק טוק נלה בור, אז רק שתדעו, תעקבו אחריה, כי עכשיו הכלבה נלה פה ממש לידי, ואני מנטף אותה. והיא כלבת המזל, היא מוציאה לי כמעט 8 אגדים ברצף. היא תמיד הופיעה לי שבילי הרבה מאוד בלחה. ועכשיו נתחיל את הקרב, משהו קרה פה בשרת, אני לא יודע מה קרה, ונמשיך. טוב, הנה עכשיו חזר לי, יופי. אז עכשיו אתם רואים, יש כאן דגבול ואת, ינסה להפתיל נראה לי את באז. באז זה נראה לי משהו שטוב להפתיל. בטוח גרוע. מבטיח שכל אחד יכול לברוח. כל אחד יכול לברוח. ודווקא לא של משקל. אני בינתיים פה עם אדגר, לא זיהיתי מפקיד. פה עם אדגר, יש כאן ראיתי את קולטר. אני עומד להקיף אותו. אני אוהב את המפה הזאת, כי זה כל כך קל לתקוף אנשים עם שלי. אני פשוט מפעיל, אם יש לי כוח חזק, מישהו תקף אותי. אני פשוט מפעיל את הכוח החזק. אני פשוט מפעיל כאילו את הכוח החזק שמנצחים ואף אחד לא רואה אותי. ובינתיים יש כאן מישהו קטן שברח עליי. נראה לי הבאפין החדש שלו, אני לא בטוח. יש פה את אדגר, הוא נראה לי כועס. אז יש כאן את אדגר. שמשחק איתי. וואו, זה רגע חשבתי שזה בן אדם, נבלתי. טוב, וואו. לא, הפסעתי. יאללה, שמתי לב אליו. אני נותן מלטף כאן את נלה. מקווה שהיא תעזור. אדגר, מקווה שתברח. תברח כמה שיותר מהר. אני מנסה להגיע עם שלי לאוקרה 2. כמה שיותר מהר תברח. טוב, תודה אדגר. חבל שלא אין לי קוביית כוח. לא, שילך לשם. הכל אחר יש, אנחנו לא משנה מה, אנחנו מרוויח כלים. אני סוג שנראה לי קצת מפחד. יש כאן באז, יש כאן קולטי. יש כאן את באז, בואו נתקצב אותם. לא, אנחנו נדעים. זהו, הפסדנו. אבל אנחנו מקום שני. אז עכשיו אני עומד לעצור את הסרטון, ואנחנו נמשיך אותו אחרי איזשהו 8 משחקים. שננצח, ביי ביי. טוב, אז חבר'ה, אנחנו עדיין באמצע קרב. סליחה שעצרתי, אני נתן פה באמצע קרב. לא עשיתי את כל הקרבות כמו שאמרתי, כי רציתי להגיד שנראה לי שאני אהיה באיזשהו ב-600 ויים, אז אני אמשיך את הסרטון. סבבה? כאילו ב-1600 ויים. אז ביי ביי, אני עומד להמשיך. אתם כאילו תראו את זה בתוך שנייה, אבל במקרה נראה לי איזשהו בתוך שעה. ביי ביי. אז הנה, הגעתי ב-600, ברצף של 2, עכשיו נתתי להגיע ל-600 ויים בינתיים. זה לא היה פשוט אחרי איזשהו ספי שעה, היה לי קצת קשה. וזה 600 ויים, ואני אגיע ל-700, וב-700 אני אעצור, ואנחנו נעשה סרטון הבא. אם אתם רוצים, תכתבו בתגובות. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון הבא, וגם אני אעזור לכם להגיע גם ליוקרה או ליוקרה 2. אם אתם רוצים עזרה ממני, פשוט תגידו בתגובות, טוב? אז נראה לי שאני אעשה את זה, אני אחתוך בינתיים, אז נעצור בינתיים ונמשיך, ואז אני אמשיך לשחק.
אתם תראו את זה כאילו זה עבר שנייה, אבל אני ירגיש כאילו זה עבר שעה. אז הבנתם? סבבה. אז זה המשחק בברול סטארס, אז אני חוזר עוד 100 גביעים צריך לעלות, ואני חוזר, אז יאללה ביי. טוב חבר'ה, אז אני אראה לכם איך בינתיים אני משחק. חבל שאין מישהו שאני יכול לשחק איתו, שאני מכיר אותו, שאני יודע שהוא טוב. אבל בינתיים אני אראה לכם קרב בינתיים, אני בינתיים ב-607, הייתי ב-650, ירדתי הרבה. לא חשבתי שאנשים פה כאלה פחות טובים, אני לא רוצה להגיד טובים, אבל כן פחות טובים. אז עכשיו אני משחק בינתיים עם הדמות, נראה לי, כול אחד עם הדמות, אני אומר שיהיה לנו שרלי. לא, קיבלנו דמות, אבל זה כזה עוזר לנו. טוב, אנחנו משחקים עם הדמות בול, בגלל שהוא כמו שלי, הוא מאוד טוב, הוא פשוט פסיכי מקרוב. בול הוא ממש מאוד טוב בגלל הבאפים שהוסיפו לו, יש פה עוד שלי. אז פה נראה לכם את הקרב, אני אגיד לכם, אני נותן לכם ייעוץ, שעוזר לכל קרב בברולסטארס, בקרב מכריע, תעשו לכם סטארס וזה כיבוש כוח. אם אני ישר אתם שלי, אתם יכולים לקרוא בכיבוש כוח, ואתם יכולים להצליח בלי שרואים אתכם, ואז אתם דוקפים בן אדם, אז אתם כאילו מורידים לו הרבה, ואתם מייפכים אותו. זה דבר שאני הרבה מאוד עושה. ואחות שלי אמרה לי שיש שיטה שאם אתה עובד בשיחים בקרב אחרי הסולו ואתה פשוט מחכה עד שפשוט ירדו אנשים, אתה פשוט כאילו יכול להיות מקום שני נגיד, להיות מקום שני ולקבל שום גביעים בחינם כאילו, ולא לעשות כלום בקרב. אז זה גם שיטות, זה לכם שתי שיטות, יש כאן מישהו שצופה בי, מעניין מאוד מזה. טוב, ראיתי פה בן אדם. יש כאן שלי, פה חזק, מאיפה הוא הגיע? לא יודע למה, דווקא בקרבים שאני לא מראה, אני מנצח. אבל דווקא שאני מראה, אני לא מנצח. לפעמים זה מעצבן. אז אם אתם רוצים שנעשה סרטון של ברול סטארס, תגידו בתגובות, תכתבו בתגובות 55. מעכשיו, לא, תכתבו 38, אנחנו מחליפים את ה-6-7 ב-38, בסדר? זה סגור, זה בסדר. אז בשבילי, מאשר להיות מחורפנים מאשר מספר 6-7, פשוט נגיד 6-8. זה גם טוב, לא? לא 6-8, 38. ככה, 38. ותנחשו מאיפה הבאתי את זה, תכתבו בתגובות. ואם אתם מגיעים עד כאן בסרטון, תעשו אימוג'י של חתול. אם אתם מגיעים עד כאן, עד עכשיו, אתם מגיעים פה עד עכשיו לסרטון, תעשו אימוג'י של חתול. תגידו. טוב, בוא נראה. אני משחק על האינטרנט, אבל הצלחנו עכשיו להתמודד. מי משחק איתי בכלל? מי זה? מבטיח שחשבתי שזה קנזי, אבל לא עצרתי שהוא יורה. זה בואו. הוא יורה עכשיו עם בואו. איזה סקין יפה שלי? כמה סקינים יפו בברול סטארס? בברול סטארס מתחיל להשתפר עד שראינו פעם. אני אנשים שחקן נראה לי אוהבי. אבל אני חושב שהמשטרי שלי יחסית חלש. וואו, איזה בול. אז כאן גם תגידו שחקים של הבעריים. אתם תבינו למה. לא, אני מצליח לבן לברוח, אבל כל אני לא מצליח. לא, עכשיו הפסעתי רק משאין לי אינטרנט. אני במקום שיש לי אינטרנט, אני מחובר פשוט, אבל אין לי אינטרנט, אין לי. טוב, אז אני אעשור לראות את הסרטון, ושנגיע ל-621, אז אני ממשיך את הסרטון. טוב? אז מה קורה? הנה חזרתי, ועכשיו פה אנחנו פה עם שלי ב-625 גביעים, שאני אמרתי שאני רוצה להיות ב-621 גביעים, אבל אני לא עומד במטובים, אני לא כמו אנשים שעושים סרטונים, אני לא עומד לעשות פרייר, אבל אני עכשיו 625 גביעים בדיוק, 3 ברצף, רואים? הנה, יש לי פה את הדמויות, מי שרוצה לשחק איתי, מוזמן להצטרף. זה השם שלי, אני רוצה לקרוא טוב יותר בזקית, אל תשפטו אותי. ואם אתם הגעתם עד לפה בסרטון, עד הסוף, תכתבו איזה דמות אתם הכי אוהבים בברול סטארס, ותכתבו ותעשו אימוג'י של לב אדום. אני אבקש מאחות שלי עזרה, כי אני עיוור צבעים. אז יאללה ביי, מקווה שהיה לנו כיף היום, אז נתראה בסרטון הבא, תגידו לי אם אתם רוצים בסרטונים כאלה, אז ביי ביי.